שלום, כאן איתמר מהבלוג ספורט לא מילה גסה. והיום בגרמין יבוא מסלול לגרמין קונקט. בואו נפתח את האתר, נלחץ למעלה על סמן הענן, Import Data, Browse. הנה הקובץ שאני רוצה להעלות, ה-GPX פייל, אפשר למחוק אותו, ונלחץ על Import Data. נמתין טיפה, הנה, Import Complete, ונלחץ על View Details. אפשר לראות את תאריך יצירת האימון 2010, זה חשוב, תכף אני אסביר לכם למה. נשנה את שם האימון למשהו הגיוני, בדוגמה שלי Bible Revival Race, מרוץ תנ"ך תש"ח. ונעבור לגלגל שיניים פה בצד ימין, ועכשיו אפשר לעשות Save as a Course. הנה כבר יש לנו את השם, נלחץ על Save. עכשיו מגיע החלק החשוב. נלחץ פעמיים על Back, נחזור בעצם לאימון עצמו, הנה 2010, גלגל שיניים ו-Delete. שימו לב שחייבים למחוק את האימון הזה, כי אחרת לא נוכל להוסיף עוד אימון. נלחץ על C של Connect, נרד ל-Training, נרד ל-Courses, והנה עכשיו, הנה המסלול שלנו, Bible Revival Race, נלחץ על View Details, הנה הוא, ועכשיו אפשר לעשות Send to Device. נבחר את השעון, Phoenix 5X בדוגמה שלי, ונלחץ על Send Now. תודה רבה.